שלום לכם ילדים חמודים. שלום לך הרב יואל. בוקר טוב ילדים מתוקים. בוקר טוב הרב יואל. מה שלומכם? הכל ברוך השם, הכל בסדר. תודה רבה. וואי, כמה זמן לא נפגשנו. איך התגעגענו. מה שלומכם? בסדר? כן! אז ילדים חמודים, היום אנחנו נמשיך בסיפור של משה. אבל לפני שנמשיך בסיפור, אולי נזכר באיזה שיר ששרנו פעם. אתם יודעים מה יש לי בתיק? הפתעה. מה זה? רמקול! רמקול! רמקולי? כחולי. רוצים לשמוע את הרמקול שר לנו שיר? כן. אבל מי שמכיר מצטרף לשיר. מוכנים? כן! שלוש שבע. סיפרנו שהתיבה של משה שטה במים ביאור, ופתאום מי בא ליאור? בא ליאור אישה מאוד מאוד חשובה, הנסיכה, הבת של פרעה. אני כבר רוצה להתרחץ ביאור. אני באתי להתרחץ ביאור. הנסיכה באה לרחוץ ביאור, ופתאום היא שומעת מרחוק קול. אני שומעת קול של תינוק בוכה. מאיפה זה מגיע? שומעת, זה נראה לי מהכיוון הזה. אוי, פתאום. אני רואה, יש פה תיבה קטנה עם קול של תינוק בפנים. אני מיד אגש לטפל בה. הושיטה את היד שלה, אבל היא לא הגיעה. ופתאום היד התארכה, והתארכה, והתארכה. והתארכה. אוי, יש פה תיבה עם התינוק. הבת של פרעה, שקראו לה בתיה, פתחה את התיבה והיא ראתה את משה הקטן. אוי, חמוד שלי. תרגע, תרגע. אבל התינוק לא נרגע. אוי, נו באמת. אתם יודעים איך אני אקרא לתינוק הזה? משה. אני אקרא לו משה כי משיתי אותו מהמים. משה, משה. למה תבכה? פתאום הגיע מהצד אחות שלו. האחות שקראו לה מרים. והיא שאלה את בתיה אם היא רוצה שתבוא האימא שלו
או אישה אחרת מהיהודיות, ותאכיל את משה הקטן. כן, אני רוצה. תקראי, לכי מהר, תקראי לאמא שלו שתבוא. וכך באה האמא של התינוק, והאכילה את משה, אמא של משה. משה גדל וגדל בבית של, של הנסיכה, בבית של פרעה. ואמא שלו הייתה באה כל יום ומאכילה אותו. משה התחלה היה כזה קטן, ואז הוא גדל וגדל. והוא כבר ידע ללכת, והוא כבר ידע לרוץ. יום אחד קרה מקרה מיוחד בארמון. פרעה המלך לקח את משה על הכתפיים, על הברכיים שלו. ילדים, מי רוצה להיות משה? אני. בואי, שי. המלך ישב בכיסא שלו ושיחק עם משה הקטן. חבוד, חבוד, קטנצ'יק. פתאום משה הושיט את היד ולקח את הכובע, את הכתר של פרעה, ושם את הכתר על הראש שלו. היי, היי, ילד חצוף, מה אתה לוקח לי את הכתר? משה היה קטן, הוא לא הבין כל כך מה הוא עושה. אבל אז המלך אמר, רגע, רגע, אולי הוא ייקח לי את הכתר כשאני אהיה גדול, והוא יגיד שהוא המלך? אולי זה סימן שהוא רוצה להיות המלך? אני אעשה לו ניסוי. ונראה. אם הוא חכם, אז זה אומר שהוא יהיה המלך, אז אני צריך להעניש אותו. ואם הוא לא, אז כבר שיישאר פה. תביא לי את הכובע שלי, ילד, את הכתר שלי. המלך לקח שני קערות. בקערה אחת היה זהב, ובקערה השנייה היו גחלים חמות, לוחשות, שהן זוהרות, וזה נראה כתום נוצץ ומבריק. מה? ילדים, מה יותר טוב לקחת? את הזהב או את הגחלים השורפות? את הזהב. את הזהב, נכון. בואו נראה מה משה ייקח. אם משה ייקח את, את הגחלים שהן זוהרות ומיוחדות, סימן שהוא סתם עושה דברים, והוא סתם לקח לי את הכתר כי הוא שיחק. אבל אם הוא ייקח מהקערה של הזהב, סימן שהוא מאוד חכם והוא עוד יהיה המלך במקומי. בוא נראה. זה הקערה של הזהב, וזה הקערה של הגחלים. משה בא לקחת את הזהב, פתאום הגיע המלאך והזיז לו את היד. והוא לקח גחל, ואז זה ממש שרף לו, אז הוא שם את היד בפה. ומאז הגחל שרף לו את הפה, ומשה מאז היה כבד פה, הוא כבד לשון, הוא היה קשה לדבר, נכון? תודה רבה ישי. אז המלך אמר, הוא סתם אמר שהוא סתם לקח לי את הכתר, כנראה שהוא לא חכם, והלך לשחק. משה, תודה רבה ילדים חמודים. תודה רבה רב יואל. להתראות ילדים מתוקים. להתראות. שלום.